Tuesday guy, you know, trying to say, למה לא? אתה לא רוצה לעשות פרצופים לגיידי? חבל, אני צריך לעמוד לעשות לי שלוש דקות פרצופים. תשאיר לו שעה, איך זה? שיר לשנה, תברך אותו בברכות לשנה החדשה, לשנה טובה שתהיה. בוא בוא, תעמוד על הנקים. תחשוב על ברכות, כמו שאתה בירכת אותי. שנה מבורכת. שירו שאתה עומד על יד הקיר ומברך אותו. בהצלחה. איזה לחץ מהמורים, מירה. מירה מצלם את הטלוויזיה. אתה לא רוצה להצחיק את גיא? תצחיק אותו. תוציא לו את הפיפי. אני קראתי בגלל משהו אחר. תוציא לו את הפיפי. עושה איזה משהו שהוא צריך. עושה איזה משהו. אה? לא. תחשוב. זה נחמד המסך הזה, המסך שאתה רואה את המסך. מה על זה אני יכול להלביש פה? יש לך סאונד. אתה בכל מקום, לא פספס. ופה אין לך עוד, כן, כן. דן. דן, תסתכל עליי. תסתכל עליי בדיוק, עכשיו תעשה מה ש... לא, זה לא מצחיק. את הכי יפים שלך, לא כאלה. הנה, אתה משתפר, טוב מאוד. עוד, עוד, עכשיו משהו אחר, תשנה, תשנה, תשנה. טוב מאוד, איזה שיפור. תנפנף בכנפיים גם. בוא נחשוב, בוא. טוב מאוד, טוב מאוד. יופי, יופי. תוריד את המכנסיים שירת התחת. תוריד את המכנסיים שירת התחת. אה, מה אתה אומר? לא. לא, לא. אה? זה לא מצחיק, תגיד לו. איך יואב אמר לך? השטויות, איך הוא אמר על הדברים שהוא אומר שהם שטויות, מה? הייתי צריך לגמור בזום, אבל אני לא יודע איפה הזום שלך כזה, אם... שטויות מפגרות. אני צריך לחשוב על לך שהוא אומר שטויות מפגרות. צ'אפקו, שיהיה סיום טוב, תן עוד לשון אחת. לשון תוציא. יפה מאוד, עכשיו נזוז למשחק טלוויזיה ולגמור את השוט במשחק טלוויזיה. בי. טוב מאוד, עשינו זאת. במאי וזה, אני שותק. אני שותק. שחק אותה חמודי. מתחיל. לא. לא, לא. גיא, תראית את זה בנינג'ה או לא? הרדת מכוניות גדולות או קטנות? תסתכל לשם, זה גיידי. או סתם דברים, קשקשים. נכון, כן, קשקש, תגיד לו שנה טובה. שנה טובה ומבורכה. מה אתה רוצה שיהיה לו? מה אתה מציע לו? שיהיה לך כיף באמריקה ושעוד מעט החדור. וואו, אל תראה. קצר נראה. רגע, מה, אתה כזה קצר? כזה קצר? כן. שאל אותו על הבחורות שלו. על הבחורות שאתה אוהב ומנשק. כן. עכשיו אני רוצה לראות את השירות. לא, קודם אותן, תצלי. הנה אבא של אלי, זה אבא של אלי, שדוד עושה את הפרוטרט. גיידי, אתה זוכר את השידוך? אז הנה התוצאה. שלום. גיידי, שלום. אני מאוד אוהב אותך, אז תחזור מהר, עכשיו את אמא. שלום גיידון. גילי מצלם אותנו בסטודיו של דוד בערב ראש השנה. כן. ואנחנו מוסרים לך המון נשיקות. יא, מסטול אחד. עכשיו אני. שיהיה לך שנה מתוקה ומבורכת. מבורכת באהבות. וטובות. די, אמא, עכשיו תורי. אוקיי, אוקיי. שתוכל לחזור קצת יותר מהר. אבל... אני לא, אין לי מה להגיד. עכשיו, נראה. לגיידון. לא, לא.
תכף הוא רוצה להביא קצת דברים צבעוניים. הנה, תראה לו את הפרח. וגיידי, זה הולך להיות מנורה. אתה רואה? זה הדברים החדשים שדוד עושה. פה יהיה מנורה. וזה יעמוד על כזה ברזל. יש פה בית חרושת, מה אתה חושב לך? ככה? שים לב, איזה מדליק. צלם את הברווז. אמא, אני מראה את הברווז עכשיו. אמא. רגע, זה קרוב מדי, קרוב, קרוב. שופה. אתה רואה את אבא של אלי ברקע? איזה קטע. צילמת אותו? ראית אותו? ראית אותו? כן, הוא ראה אותו. בוא תסעמוד בצד שלי. זה אמיר. חבר שלכם, קרבס. אמיר קרבס. רגע, מה את עושה? עכשיו פה אתה עומד... צלם אותו כרגילי. אתה עומד, מרזיק את הציפור. תיזהר, תיזהר מאחוריך יש ארגזים. מה אתה עומד? תצוגה. זהו, אתה יכול להחזיר את הציפור לקרוא. Okay.